האסוציאציה הראשונה של ישראלים לדרכון אירופאי היא בדרך כלל דרכון ספרדי, רומני או פולני. אך הגיע הזמן להכיר גם את אופציית הדרכון הפורטוגלי, שיכולה להיות רלוונטית למספר רב של ישראלים. נמצאת איתנו עורכת הדין מירב תותי אשבל, המתמחה בדרכונים אירופאיים. שלום לך. שלום אביגיל. אז האם הוצאת הדרכון הפורטוגלי מחייבת אותנו במבחני שפה, בנסיעה לפורטוגל או משהו בסגנון? לא, נסיעה לפורטוגל כמובן שלא. גם מבחן שפה, אין שום אופציה למבחן שפה, לא צריך לעבור את המבחן. לעומת דרכונים אחרים כמו דרכון ספרדי, ששם באמת דורשים את מבחן השפה, כאן לא צריך לעבור שום מבחן. הגשת הבקשה מוגבלת בזמן? היא לא מוגבלת בזמן. נכון להיום, באמת יש חלון הזדמנויות שכדאי לנצל אותו. תמיד יש אופציה לשינוי חקיקה, אבל נכון להיום אין שום הגבלה בזמן. סבלנות היא לא תמיד הצד החזק שלנו. איך ניתן לייעל את הליך הגשת הבקשה? קודם כל, הייעול, באמת זה המשרד שלנו, אנחנו באמצעות גם גנאולוגים וגם חוות דעת, מגישים קודם כל לקהילה היהודית את הדבר הראשוני, כדי לראות באמת שאתם אכן צאצאים לגירוש הפורטוגלי, ולאחר מכן באמת עוברים לחלק השני, שזה חלק של האזרחות. לסיום, פורטוגל היא חברה באיחוד האירופאי. אילו זכויות דרכון כזה יכול להקנות לנו? הזכויות עצמם הן באמת אופציות, קודם כל, לנסוע לארצות הברית ללא ויזה, לימודים עם עזרה סוציאלית מאוד מאוד גבוהה, עסקים חופשי בכל מדינות אירופה, ולגור שם בלי שאף אחד באמת יבוא וידבר איתנו בעניין. אנחנו אזרחים אירופאים לכל דבר. תודה רבה לך, מירב. בבקשה.